שש שנים עברו מאז המלחמה ההיא, ועוד דוח אחד קשה במיוחד של מבקר המדינה אודות הכשלים שהיו בה, ובכל זאת הלקחים טרם הופקו במלואם. כמות ימי המילואים ירדה בעשור האחרון לרבע. לרבע זה דבר שהוא בלתי נסבל בקטע של האימונים לפחות. אני חושב שהבעיה העיקרית כמו שהעלית כאן היא בעיה תקציבית, והכי קל לעשות את זה בהיבט של המילואים, זה כמו ביטוח. לא מבצעים ביטוח אז אתה לא מרגיש, אבל כשתצטרך אותו הוא איננו. ישיבת המעקב לבחינה האם יושמו מסקנותיו של מבקר המדינה נתקלה בכמה עדויות מטרידות. בדוח מבקר המדינה שיוחד למלחמת לבנון השנייה, קבע המבקר שמערך המילואים היה פגוע ובלתי מוכן למלחמה, בגלל החלטת צה"ל לצמצום ניכר בהיקף האימונים גם של יחידות השדה במילואים בתקופה שקדמה למלחמה. ואילו היום נדמה, ההיסטוריה חוזרת. אנחנו עדים לתופעה מתמשכת של כרסום במערך המילואים, אי אימון מערך המילואים. אנחנו מקבלים הרבה הערות מקצינים וחיילים בשטח שלא מאמנים אותם. חוק שירות המילואים מחדש הגדיר לצבא נועלים ברורים. כך למשל נקבע כי תקופת שירות המילואים המרבית במשך 3 שנים תהיה 54 ימים לחייל, 70 ימים למפקד שאיננו קצין ו84 לקצין. במקביל גם ההטבות למילואימניקים עלו, מה שמביא את המשתתפים בוועדה היום להסיק שזהו הגורם העיקרי לימי מילואים דלים גם בכמות וגם באיכות. הצבא לא חושב מילואים, הוא לא רואה את המילואים עם כל הצער שבדבר, וזה צריך לבוא מלמעלה, ולהערכתי ולהערכת מפקדים בכירים ביותר, זה לא בא מלמעלה. לצה"ל אין טענות לחוק המילואים החדש, ונאמר פה נכון, חוק המילואים החדש נותן לנו את כל תאוותנו. מפריך את הטענות שנשמעו בוועדה, סגן הרמטכ"ל מבטיח כי צה"ל שואף לכך שלכל חייל יתווספו עוד 2 ימי מילואים בשנה. במלחמה הבאה אנו נערכים לעזוב את המשפחה תחת אש, להתגייס תחת אש ולצאת לחזית, כך אמר. אנחנו מאז 2007 נמצאים בעצם במהלך מתוקן גדול מאוד שעוסק בשלושה רכיבים. הרכיב האחד זה כוח האדם. התחום השני שבו אנחנו עוסקים במערך המילואים בסדר גודל, זה כל עולם הימ"חים, הוא שופר באופן מלא. התחום השלישי שאנחנו עוסקים, ואני חושב שהוא התחום העיקרי שנמצא פה לשולחן, זה תחום האימונים. בתגובה לדבריו, מילואימניק נוסף התפרץ והעיד כי מקבלים ציוד קרוע כדבריו, אנשי קשר שלא מכירים את המכשירים ונשק שלא יורה. זה קורה באופן שוטף מעיד, והיחס המזלזל של הצבא גורם לכך שלא נרצה להגיע לאימון הבא. במהלך כל השבוע הזה, מבחינת האחוזים, זה משהו כמו 25%, 27% מהטנקים של הגדוד שלנו לא היו קשירים במהלך אותו שבוע. ברמה הגדודית, מצאנו את עצמנו מנסים לרדוף אחרי הזנף של עצמנו כדי לטפל בטנקים האלה, ופחות, לא היה לנו פשוט זמן להתאמן כמו שצריך. טענות מהשטח מחד והבטחות מהפיקוד העליון מאידך, אולם בסופו של דבר הכל ייבחן במבחן התוצאה. האם צה"ל באמת מוכן למלחמה הבאה? האם מחכה למערכת הביטחון דוח נוסף ממש מעבר לפינה?